סיור בדירה של ג'ן, בין גם ל-41 דירה 11, נזקים בעקבות הצפה. לחות יוצאת מתוך הפוגות בכניסה, מתחת לבלטות. עובש בתוך הצפה פלוס סחף במילוי. תיקון שהתבצע פעם אחת ולא בצורה מקצועית. נזקים על הפאנלים. חפירה כבר 3+ שבועות בחוץ, שום דבר לא נעשה. היום בבוקר נתבצעה בדיקה של רדגבה. דוח יגיע בתחילת שבוע. מזווה. אדמה מלאה בעובש. עובש, סחף מים. מים. עובש. מזווה. מטבח. עוד פעם. עובש. סחף במים. תיקונים התנפחו. מטבח. לפי רגבה, שתי היחידות, יחידת צד, יחידת קיור ויחידה פינתית הרוסות וזקוקות להחלפה. עוד פעם, רצפה, עובש, היו פה ממש גידולים, רק מישהו דרך עליהם. היחידה הזו, יחידה פינתית, יחידת קיור, והיחידה הזו זקוקות להחלפה. היחידה פנימית, ככה היא נראית. נעשה פה תיקון לא נכון, בצינור לא מתאים. התנפחות, נזק בלתי הפיך לארון. כנ"ל ביחידה הזו. יותר נזקי עובש, בעקבות הזנחה בטיפול, אבל יש התנפחויות. ויש הרבה עובש בפנים, קשה לצלם, כי אין מספיק תאורה. היחידות האלה בסדר. הקיור פה מודבק. אני לא יודע אם תהיה אפשרות להחליף את היחידות ללא פירוק של כל השיש. האדמה פה עדיין רטובה. היא עומדת ככה כבר 5 שבועות. פה יש נזקי מים. פתחנו, יש רטיבות, אמנם נמוכה. פה המים עלו לקיר. זה בקיר שגובל למסדרון. חלק פנימי. זאת אומרת שכל המשטח הזה, מפה ועד המטבח, ולפי הרטיבות מתחת לדלת, סביר שכל מרחב הסלון, הכל מוצף, הכל צריך להיות מוחלף וריצוף מחדש. מקלחת הורים, גם בעקבות חיבור לא נכון של צנרת, הארון הוצף והתנפח, זקוק להחלפה. אי אפשר, זה MDF, אי אפשר לתקן ואי אפשר להחליף דלתות, כל הארון זקוק להחלפה.